מוכנה? אנחנו רק רוצים לעדכן אתכם בסרטון של היום שיצא גרסה חדשה לטסלה, והיום אנחנו נעבור כזה על כל מיני פיצ'רים חדשים. זהו, בואו ניכנס. איבי. נאי, את רוצה את איבי? כן. טוב, אז אני רק רוצה לספר לכם. 11 מעלות מרגיש כמו 10? שנייה. קר במיאמי, בדרך כלל אנחנו תמיד יוצאים עם גופיות, אם הייתם רואים אותי אתמול, הייתם אומרים מה הקשר בין אתמול להיום. שנינו היינו עם קצר, חולצות שרות, נאי הייתה בגן עם גופיה, עליה סוואטשט, אבל הורידו לה אותה. אופיר עדיין עם חולצה קצרה. אבל יש חורף! במיאמי! יש חורף, קר, ממש, 11 מעלות. אתמול היה נראה לי זה 22 אולי? כאילו, קלטו את הקיצוניות. ויש עכשיו סופות במרכז אמריקה, איפה שקר וכזה. ניו יורק, whatever. וושינגטון יותר נכון, אופיר צוחק עליי כי אין לי את כל הפרטים המדויקים כי אני לא רואה חדשות, אבל ממה ששמעתי אין לי מושג. אז בוא תספר אתה. למה שאני אספר? כי אתה לא יודע. anyway, אז בגלל שיש שם סופות שלגים ועניינים ורוחות וקור קיצוני ופתאום חם וקר ולא משנה מה וכזה מזג אוויר משוגע, אז נהיה אצלנו קר לכמה ימים. אבל מחר, בעצם ביום שני, לא מחר, היום יום שבת, ביום שני מתחיל לנאיה ווינטר ברייק. מה זה אומר ווינטר ברייק? זה אומר שיש לה שבועיים שלמים שהיא בחופש. ומה זה אומר עלינו? שלקחנו שבוע חופש מעבודה ואנחנו הולכים שבוע אחד להתאחן ככה, פעם אני פעם הוא, ואנחנו הולכים לעשות לה סוג של גן ביתי פלוס שבוע וקיישן שאנחנו הולכים לטייל. סגרנו כבר טיסות לפילדלפיה וניו יורק שביטלנו אותם אחרי שהיה לנו מסלול מטורף משוגע, אימא לה ואבא לה, של טיולים ועניינים וחוויות שהכל אופיר הכין, אופיר ישב על זה, עמל על זה, חיפש, הסתכל תמונות עניינים, וכל הטיול היה צריך להיות סביב נאיה. ובגלל ש יש סופות שלגים אז ביטלנו, כאילו לטובה, אני שמחה על הביטול הזה, כן? מה נאיה, התבאסת שביטלנו? אוי, אל תפקי, מאמי. לא נורא, לא ביטלו, אנחנו נוסעים לאנשהו אחר. רגע, נאיה עכשיו צריכה לישון, נשים לה רגע מוזיקה. אנחנו נוסעים למקום אחר. מי שמנחש בתגובות, אנחנו לוקחים אותו איתנו, סתם. מי שמנחש בתגובות, יקבל פרס מתנת טוטי פרוטי. לא, בקיצור, נראה אתכם מנחשים לאן אנחנו הולכים. יעד חדש, לא כפו, כן קריר. יעד, תכתבו לנו בתגובות לאן אנחנו הולכים, אני מגלה לכם שזה בארצות הברית. יאללה. אז אחד העדכונים המרשימים שטסלה עשו, שמתי לך מוזיקה. טוב, נאיה נרדמה, נראה לכם, תהיו בשקט. ועכשיו אני יכולה להסביר לכם שקודם כל אולי כדאי שאני לא אצלם. אני אצלם אותי, אבל אין אם אני רוצה להסביר לכם שמי שאחראי אצלנו על כל ענייני העדכונים על הטסלה זה אופיר. מי שביום יום נוהג על הטסלה זו אני. אופיר, תכף אתן לכם את דעתו, אבל יצא עדכון שבעיניי הוא עדכון מהמם משתי בחינות שאני יודעת, את השאר כבר אופיר אסביר לכם. אז הדבר הראשון שממש ממש אהבתי בעדכון הזה, שיש אפל מיוזיק. כן, בטסלה אין קארפליי, שזה דבר מבאס ברמות, כי קארפליי זה בעצם האופציה שיהיה לך את כל הטלפון, שיהיה לך או לך את כל הטלפון במסך. הודעות, עניינים, מה שאתם לא רוצים זה במסך, ובטסלה אין קארפליי. הם לא תומכים באפל, ועכשיו הם יצאו בשיתוף פעולה כזה, שיתוף פעולה, כאילו באופציה, שאפשר לשים את האפל מיוזיק במסך. זה אומר שהטלפון שלך לא צריך להיות בשימוש, אתה מתחבר עם האפל מיוזיק שלך לאפליקציה של טסלה, וזה עובד. זה אומר שהטלפון שלך בכלל לא קשור לזה, גם אם הטלפון שלך לא נמצא כאן,
אתה יכול להשתמש באפל מיוזיק הזה, וזה לא קשור לזה שצריך להפעיל שירים בפלאפון שלך, אתה יכול עדיין להשתמש בו בדברים אחרים, אבל זה אפליקציה מהממת, וזה כיף שעשו את זה, ככה אני יכולה לשים לנהל מוזיקה, והטלפון שלי כאילו לא פעיל, לא מוציא מוזיקה, לא משמיע כלום, וגם הוא לא מאבד בטריה. זה מבחינה הזאת. הדבר שאני שאהבתי, פעם, כשהיינו עושים וינקר, מצורך העניין ימילה או שמאלה, שעוברים נתיב, אז היינו צריכים לבטל אחרי זה את הוינקר, כמו בכל רכב שעוברים נתיב, אז צריך לבטל. בטסלה, בעדכון האחרון, כשעושים וינקר ארוך ועוברים נתיב, הוא יודע לזהות שעברת נתיב, הוא מבטל את זה לבד. יעני, מוריד ממך או ממך את כל הפעילויות הארוכות האלה, פעולות הארוכות, ומזהה שעברת נתיב, יאללה ביי. חוסך לנו עוד דבר לעשות. אני מפחדת שתדבר, אתה יכול לדבר? אולי. אז אתה לא צריך להסתכל אבל. טוב, אז מה נספר? כמה הטסלה זה אותו טוב? מה שאתה מרגיש, זה לא חייב... אז שאני אגיד קודם כל אני? לדעתי? מה, אחרי כמה זמן של שימוש? כן. כן, את יכולה. טוב. אז אני אתחיל בגלל שאופיר בכביש מהיר, וזה קצת מסוכן. אנחנו, כשנעצור, אופיר יספר את הצד שלו. אני אישית מאוד מאוד אוהבת את הטסלה, אחרי כמעט שנתיים שימוש, כי הייתה לנו אחת, מכרנו וחזרנו. אני מאוד מאוד אוהבת אותה, מכמה בחינות. אחד, אוטו פשוט, בייסיק, כאילו בייסיק, גז ברקס, ממש ממש פשוט. יש לו טעינה, אני לא חושבת, לא מסתכלת על מחוק בכלל. בנסיעות שאני עושה זה מספיק לי, לא יצא לי עדיין כמעט ובכלל, אני מדברת על נסיעות של היום יום שלי, לא על טיולים שעשינו, להטעין אותה בחוץ, אפס פעמים, לא יצא לי אף פעם, כאילו, אם לא טיולים, אני מדברת על השגרת יום יום, לא יצא לי להטעין אותה בחוץ, אני מטעינה אותה בבית, שמה את ה-80, אופיר הגדיר את זה שזה היה 80, כדי לא להרוס את הבטריה, וזהו, כאילו, מטעינה אותה בבית, נוסעת לעבודה, עושה את הסידורים שלי, מטיילת, לא משנה מה, חוזרת ומטעינה אותה. אז דבר ראשון, הדלק ירד לי מהראש. דבר שני, היא מהירה. אני בחורה של כזה ספורט, אוטו ספורט, עניינים, אני כזאת, אני אוהבת רכבים, אני מבינה בזה קצת, לא כמו אופיר ואבא שלי, שהם אותו בן אדם בשנים אחרים, אחרות, אבל... anyway, אז אני ממש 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 אוהבת את הקטע הזה שזה מהיר, ויש לו קטע של ספורט, ואומנם אני לא משתמשת בזה כאילו, במיוחד לא שאני מניה, אבל סתם שרוצים להתלהב לפעמים שאנשים חדשים מגיעים, טק, שמים, בום, מעיפים אותם, עושים להם בחינה, וזהו. אבל בדרך כלל אני נוסעת על הצ'יל, על הרגוע, תראו זה אוטו, שיפרו אותו, אימאלה. לא משנה. וזהו, אז אני אוהבת את הטסלה, היא נוחה לי, היא לא... too much, היא לא מסובכת, זה שלא צריך לחוץ על הברקס, מושלם בעיניי, חיסכון של אנרגיה בגוף, אני אוהבת את השמה שלה, את המוזיקה ששומעים בה, כאילו את היכולות, זהו, אני אישית ממש מרוצה ממנה, כאילו, הדבר היחידי שכאילו בייס אותי בה זה הקארפליי, אבל עכשיו שיש את האופציה של המוזיקה, אז בכלל כאילו מי צריך קארפליי, וגם בתוך טסלה יש סוג של סירי שאפשר להגיד לו תדליקי לי אורות, חבי לי אורות, תעשי לי X, תעשי לי Y. אני מאוד מאוד משתמשת בזה, אני יכולה להגיד שהייתי בישראל, לא השתמשתי בסירי בכלל, מה לי ולה. ומהרגע שהגעתי לכאן, סירי התקשרי לאופיר, תעשי ככה, תעשי לי התראה לעוד שבוע, שימי לי שעון מעורר, הכל היא עושה בשבילי. במיוחד עכשיו שנכנסה לנו טסלה, טסלה, אלקסה, שהיא בכלל עושה בשבילנו הכל, אז ממש הבנו ולמדנו איך לעבוד עם העוזרות האישיות האלה. מעבר לטינקו, שזה עוזר אישי, אימא לה. אז מבחינתי אני אישית מאוד מאוד מרוצה, מאוד אוהבת הפיצ'רים של טסלה. למי שיש טסלה, מעניין אותי לדעת, אתם מרוצים או לא מרוצים? כי תכף אופיר יגיד לכם מה הוא חושב, וזה מאוד מאוד שונה. בלי קשר לטסלה, אני אוהבת רכבים גבוהים, אבל כשזה טסלה, אני ממש נהנית ממנו. תראו גם את הגג איזה מגניב. כאילו אני בכלל... מעופפת או משהו כזה. אז תכף נגיע ליעד שאנחנו נחנה, ואופיר יספר לכם מה הוא חושב. סך הכל הוא לא נורא סובל עם איך שהוא מחזיק את ההגה. קודם כל, תספר להם ככה על השינויים שאתה יודע לגבי הפיצ'ר החדש, ואז נספר להם מה אופיר באמת חושב על הטסלה. העדכון החדש. טוב, אז הכי קל זה לפתוח את זה פשוט כי זה מופיע. אז מה שיש בעדכון האחרון שיצא, שבדרך כלל בתחילת שנה הם עושים עדכון מסיבי יותר. אז
כמו שדניאל אמרה, יש את האפל מיוזיק, שזה פצצה. יש אפשרות לעשות זום, שיחת זום, כי הרי יש מצלמה בתוך הרכב. האמת שאני הולך להשתמש בזה אולי עוד מעט. בגלל שיש את המצלמה, אז אפשר לעשות שיחת זום באוטו, זה ממש נראה לי נחמד. כל הקטע של המצב כלבים, שאפשר גם להסתכל, ברגע שמשאירים את האוטו על מצב דוג מוד, אז אפשר להסתכל על הכלב מהשכם, המצלמה פה דרך הטלפון. די. כן. יש את לייט שואו, את ההופעה של האוטו, שהאוטו עושה הופעה. היום בערב, היום בערב אנחנו נראה לכם את הלייט שואו, כי עדיין לא הראינו לכם את זה, אז זה גם יהיה בסרטון הזה. אז אפשר ממש לתזמן את זה, שהאוטו יעשה את זה לפי זמנים. אבל רגע, אם אתה נוהג, אז מה? לא, אתה לא יכול לעשות את זה נוהג. לא, אם אתה מתזמן את זה 8 ואתה נוהג בטעות. אז הוא לא יעשה את זה, מה נראה לך שהוא... יש משהו שנקרא במסגן, יש מצב של אוטומט, אז אפשר לבחור איזה מהירות אנחנו רוצים באוטומט. היי, מידיום או לא. זה פצצה, כאילו תמיד זה מפתח לי על היי. לפעמים זה עולה, כן, במיוחד באמצע היום. זה פצצה של דבר. אני אומרת לכם, רציתי לפתח תמיד על היי, ואז כאילו עכשיו הגדרנו את זה למדיום. יש MyQ Connected Garage, זה של הגראז' דור, דלת של החניה. אז יש הרבה שיש להם MyQ, זו חברה, שפשוט עכשיו יודע לעבוד עם זה, ולא צריך לקנות רק את הפיצ'ר של טסלה. זה גם בטח אפשר לעשות שכשאני מגיע הביתה, יפתח לי גראז'. כן. יפה, מגניב. מה שדניאל אמרה על הווינקרים, שאם עושים וינקר ארוך, אז שעוברים נתיב, זה נסגר אוטומט. עוד קצת משחקים שהוסיפו. אם אתה באמצע שיחה, זה לא יעבור אוטומט לתוך הטלפון, לתוך האוטו, תעלה פה הודעה, לשאול אם אתה רוצה להעביר את השיחה לאוטו. כאילו אם אתה בשיחה מראש, לפני שהגעת לאוטו, אז זה שואל, זו הייתה הכוונה. כן. קונטקט לוקאפ, זה אם אתה רוצה לחפש אנשי קשר מהטלפון, זה יהפוך להיות הרבה יותר קל. כל הנושא של השליטת מוזיקה היא עברה לאזור שיותר קרוב לנהג, הוא יוכל לשלוט בזה מהמסך. יש להם את האופציה שהאוטו עושה נפיחות. נודים. אז אפשר לעשות את זה דרך הטלפון גם. יש את הקטע שצובע את המסך שנוסעים וצבע הקשת. ובערך יצא מהעדכון. אבל זה גם בעצם כל האוטו. כל האוטו זה פשוט משחק אחד גדול. זה גימיק. זה אוטו שרוצה, זה אייטקס. למה אייטקס? כי הוא צריך לגרום לך להישאר באוטו, בדיוק כמו בעבודות הייטק. אני חייבת לציין משהו. לפני שאופיר מדבר, אני רק רוצה להגיד לכם שכל הזמן שנהיה נרדמת, אופיר עוצר, חונה ורואה יוטיוב. עכשיו בוא נראה מה אופיר חושב על האוטו. כן, לזה זה שטויות, אבל התמורה לזה, תקשיבו. כיסאות זולים, כיסאות לא נוחים לאורך זמן. בטח לא מאחורה. המושב בעומק כזה בערך. הוא מגיע לי לאמצע הירך, שזה על הפנים. מבחינת פיצ'רים, כן, יאללה, מגניב, סבבה. אז יש פיצ'רים, אז אני יכול לראות נטפליקס ואני יכול לראות זה, שנה נרדמת באוטו. מטרה היא שנה תישן בבית. ולא ליפול למשחק הזה של הייטקס, וליפול לשבת כל היום באוטו בשביל לראות או לא יודע מה. אבל עדיין, אם נרדמת זה דבר נחמד. אוטו יחסית פשוט לדעתי בתמורה לכסף. הייתי מצפה לקצת יותר. הוא לא מרווח כמו שהוא, כי אני משווה את זה לרכבים בעלות. אני מסתכל על עלות מול תועלת. עלות מול תועלת, אין פה שום דבר. האוטו מאוד מהיר, בהתאם לזה הבולמים, בהתאם לזה הברקסים, בהתאם לזה הכל. מי צריך את המהירות הזאת? למה אני כל רגע נותן גז וצריך להגיע ב3.5 שניות ל-100? לא, אני לא צריך את הדבר הזה. אם האוטו יתחיל לנסוע ויקח לו 6 שניות להגיע ל-100, או 8 שניות להגיע ל-100, שום דבר, פשוט צריך יותר בזהירות. ואני חושב שהמהירות זה לא הכל. בתמורה למהירות הזאת אתה משלם על בולמים מאוד קשיחים, כי האוטו הזה צריך לבטל את כל מומנט ההתהפכות שיש פה. קופץ כל הזמן. רעשי כביש נוראים, למרות שהם ניסו לשפר את זה ומשפרים את זה. עכשיו אין את הרעש של המנוע, אז אתה שומע כל דבר.
עכשיו אם היה רמקול קטן פה, קטן, באוטו שהיה משמיע רעש כאילו מנוע, כנראה שלא היינו שמים לב לרעש הכביש. אבל אם אתה משתיק לי את כל האזור הזה, ופתאום אתה מתחיל לשמוע כל בור וכל כל דבר להרגיש אותו, אז יש פה בעיה. מה עוד? מה עוד אפשר להגיד על האוטו הזה? מזגן עובד סבבה, השמש, החלון עדיין למעלה עובד טוב, סבבה, מרגיש קצת אקווריום, אבל זה לא נורא. אבל לא מרגיש חם כאילו בהתאם לכל החלונות שיש פה? לא. זה ביחס הזה לא. מה עוד? תחזוקה היא פשוטה, כי אין פה טיפולים, אין פה שום דבר. חליף פילטר של המזגן ותגמור את הסיפור. סאונד מעולה. אבל זהו, סך הכל פנייה חדה עם האוטה הזאת, כאילו מבחינת שחק עם ההגה, התגובה של ההגה היא קטסטרופה. זה... אלה דברים קיצוניים, זה אוטו שיכול להיות גימיק, זה יכול להיות כיף. אם זה אוטו שהייתי משאיר ביחס לעלות שלו, חד משמעית לא. אני חושב שיש רכבים יותר טובים בשוק. נוחות, תמורה, מרווח, פנימי, כל שאר הדברים שכן, זה אותו הם. אם תגידו לי שטסלה, יכול להיות שבארץ זה משתלם, כי טסלה בארץ עולה נניח 300 אלף שקל, וטויוטה רב 4 עולה 280 אלף, או 260 אלף, או 200 אלף, או 250 אלף. ברור שזה שווה, כי אז יש פה את עניין הדלק. אבל פה טסלה עולה באזור ה... בסוף יוצא מה זה... כמעט 70 אלף דולר. ב-70 אלף דולר יש יותר מדי רכבים טובים יותר. וזו דעתי, זה למה אני חושב ש... זה לא האוטו הכי... זה... כן, הוא גימיק, יש לך מסך, יש לך זה, הוא מאוד מינימליסטי. שם זה נגמר. לא באמת הייתי... קונה אותו עוד הפעם. ואת האקס? יש לנו אורח. מה הייתה אתך על האקס? בכלל לא. ממש לא? ממש. האמת שמבין כולם אני אוהבת את הוואי, אני חושבת שהתמורה כאילו... לא שווה, גם. בעיניי היא טובה. כאילו היא הכי טובה מבין כולם. הכוונה שלי במחירים, אם אתה רוצה לשוות את שלושתם, אז הוואי. אבל אופיר עכשיו, אם אתם תראו מה הוא רוצה להביא, אתם תגידו, אימאלה, דניאל, אנחנו איתך. אימאלה, תגידי איפה הוא חי. הוא רוצה להביא מיניוון. מיניוון. כאילו יש לנו 6 ילדים. מה מייחנו עם ילדה אחת? בארץ אפשר להסתדר עם קיה פיקנטו עם 3 ילדים. למה אתה רוצה להביא מיניוון? כי המחיר בתמורה לאוטו. מעולה. עלות מול תועלת, זה הרבה יותר טוב. זה תקין לי רמקול כזה בחוץ, שנוכל לשים חנוכיה ואשר יהיה בבא בבא בבאי. מאמי, מאמי. טוב, די את הוארה, אנחנו יורדים מהאוטו לחוויה שמצאנו.